מי מכם משחק טניס או אוהב לצפות במשחק טניס? בווידאו הזה אנחנו הולכים לדבר על כל מיני מושגים שקשורים למשחק הטניס. כמובן, עם הקשר לאחד המאמרים שהתפרסמו לאחרונה במסגרת קורס אנגלית לילדים. מתחילים! היי, שלום לכולם. אני דפנה מ-English for You. כאן בערוץ אנחנו מביאים לכם תכנים מגוונים במטרה להעשיר את עולם המושגים שלכם בשפה האנגלית. ממש כמו הווידאו הזה. אז אם אתם חדשים כאן בערוץ, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב ואל תשכחו ללחוץ גם על הפעמון. אם צפיתם פעם במשחק טניס, בטח שמתם לב שנקודות המשחקונים נספרות בשיטה קצת מוזרה. 0, 15, 30, 40. Love, 15, 30, 40. כן, יש כאן בהחלט משהו מוזר. כשהתוצאה היא 30-0, אתם תשמעו את השופט הראשי, The Umpire, זה השופט שיושב במרכז המגרש על הכיסא הגבוה, The Chair Umpire, מכריז על התוצאה 30 love. 30 love. ההסבר הכי נפוץ לשימוש במילה love הוא פשוט, אבל לא כל כך מוכר. כדי להסביר זאת, נבין כיצד התפתח העניין הזה. הרבה מאוד מילים בשפה האנגלית, המקור שלהן הן מילים מהשפה הלטינית או הצרפתית. במקרה הזה, השימוש במילה love הוא לא מלשון אהבה. כאן, השימוש במילה love הוא עיוות של המילה לוף מצרפתית. בצרפתית, המילה לוף היא ביצה. בחרו להשתמש במילה לוף, ביצה בצרפתית, כדי לתאר את הצורה של הספרה אפס. עם השנים, הצורה שמבטאים את המילה עובתה, והחלו לבטא אותה כפי שמבטאים את המילה love. וכך נוצר מצב שהמילה love הפכה להיות מאוד פופולרית במשחק הטניס. יש המון מילים בשפה האנגלית שהמקור שלהן הוא שפה אחרת. איזו מילה בשפה האנגלית שהמקור שלה הוא בשפה אחרת אתם מכירים? רשמו לנו בתגובות. גם אם אתם לא בטוחים במילה, רשמו לנו בכל זאת. אנחנו נשמח להגיב לתגובות שלכם. להתראות בווידאו הבא.